שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט. והיום הפרק הוא חלק מהסדרה של דברים חדשים שלמדתי בקליניקה השבוע, והיום אנחנו הולכים לדבר על הצבת מטרות. אבל לפני הכל, למי שלא מכיר אותי, שמי ליאור בן אלטה, אני פיזוטרפיסט, יש לי קליניקה לפיזיותרפיה בעיר רחובות. יש לנו מספר מטפלים שמטפלים בקליניקה, אנחנו מטפלים במגוון בעיות, החל מבעיות אורתופדיה, פציעות ספורט, בעיות פה ולסת, רצפת הגן, סחרחורות ועוד. למי שיש איזושהי בעיה, או שרוצה להגיע לקליניקה או שיש לו איזושהי שאלה, מוזמן ליצור איתי קשר דרך דף הפייסבוק, עמודה, אינסטגרם, אתר האינטרנט. פשוט אתם יכולים גם לחפש בגוגל, ליאור בן אלטה, בן אלטה זה בית נו סופית, א' ל' ט' א', בגוגל, ופשוט תגיעו למגוון הדרכים ליצור איתי קשר. וזהו, יאללה, בואו נתחיל. אז... כחלק מהסדרה הזאת של דברים חדשים שלמדתי בקליניקה, אני רוצה לדבר איתכם היום על עניין הזה של מבחינתי הוא מאוד מאוד חשוב, הצבת מטרות. אני חושב שהוא אחד הדברים הכי חשובים בפגישה הראשונה שאני מבצע עם המטופל. החשיבות של זה באמת באמת קשה לי להוריד מערכה, משום שיש לזה כל מיני סיבות. אם אני אקח לכם דוגמה, בדרך כלל כשאני מגיע המטופל, אז אני שואל אותו בסופו של אחרי התישול, אחרי... אחרי שאנחנו ככה מסכמים את כל, ה... את כל מה שבדקתי וכל מה ששאלתי, ואז אני אומר לו, אוקיי, אבל מה המטרה שלך? למה הגעת אליי לקליניקה? Yeah. לדעתי, 99% מהמטופלים יגידו לי להוריד כאב. הרבה פעמים, כמובן, הסיבה היא כי האנשים באים אליי בגלל הכאב. אני לא מדבר על חבר'ה אחרי ניתוחים, שזה כבר משהו אחר, שזה כבר מאוד מאוד ברור הצבת מטרות, שזה לחזור להיות לפני, כמו שהם היו לפני הפציעה. אבל כשאנחנו מדברים על מקרים כרוניים יותר, זה קצת יותר מסובך, כי באמת הסיבה שמבחינתם המטופלים הגיעו זה בגלל עניין הזה של הכאב. אבל מבחינתי, בתור פיזיותרפיסט, אני לא בטוח שהכאב הוא הדרך הנכונה להתמודד עם המצב, או הכאב הוא לא הדבר הנכון להציב בתור, או סליחה, יותר נכון להגיד, הורדת הכאב זה לא הדבר הנכון להציב בתור אה, הצבת מטרות. אני אסביר למה. אני אספר לכם, השבוע, כמו שאמרתי, הרי הסדרה הזאת היא חלק מה... העניין הזה של דברים שלמדתי בקליניקה השבוע, והשבוע הגיעו אליי שני מטופלים שונים, אחרי שהתחלנו כבר לטפל, וכמובן בכל טיפול אני תמיד עושה איזשהו אישור קו, מה קורה, איך אתה מרגיש, האם השתנה משהו השבוע וכולי, והגיעו אליי שני מטופלים שונים, ואז זה גם יעזור לכם להבין למה זה קשור להצבת מטרות. אז מטופלת אחת הגיעה אליי, והאמת שהיא לא הגיעה אליי, אלא שלחה לי הודעה, היא חזרה להתאמן, חזרה להתאמן כמעט רגיל. והכאב חזר לה. עכשיו, הכאב הוא לא היה ברמה בלתי נסבלת, אלא זה היה כאב ברמה של, אם אני לא טועה, 3 עד ארבע מתוך עשר. ו... כשאנחנו מדברים על דרך אגב, 3 עד 4 מתוך 10, זה מה שנקרא מדד VAS, שזה Visual Analog Scale, הרבה פעמים אני עושה את זה דווקא במילולי, שזה 0, לא כואב בכלל, 10, כאב בלתי נסבל. הרבה פעמים המטופלים שוב פעם אומרים לי שקשה להם למדוד, אבל אנחנו מתעקשים על זה ואנחנו מוצאים מאיזושהי נקודה, שהיא סובייקטיבית כמובן, אבל היא כל הזמן סובייקטיבית לאותו מטופל, כמה כואב לו. אז אנחנו נחזור למטופלת ש... שדיברתי עליה, והיא אמרה לי, ליאור, כואב לי 3-4 מתוך 10, חזרתי אבל להתאמן ר אבל יש לי כאב. אוקיי, אז בואו ניקח את המטופלת הזאת ונשווה אותה מול מטופל אחר שפנה אליי, או שאני בדקתי מה קורה איתו. ושאלתי אותו מה נשמע, והוא אמר לי שלא כואב לו בכלל, אבל מאז הטיפול האחרון, הוא פשוט לא עשה שום דבר. מבחינתו, הוא לא היה פעיל, הוא לא התאמן, הוא לא רץ, הוא לא חזר לעשות uh, קרוספיט, זה הבחור שעשה קרוספיט, אבל הוא גם פחד. ואם אנחנו נציב את שני המטופלים האלה, אז מצד אחד יש לנו מטופלת שיש לה כאב, אבל שימו לב, היא חזרה להתאמן, היא עושה את מה, שאנחנו, מה שהיא עשתה לפני שהיא חזרה אליי, לפני שהיא הגיעה אליי לטיפולים. היא כבר דרך, די בדרך החוצה מבחינתי, מבחינת כמה להיות בתוך הקליניקה, וממולה אנחנו שמים את המטופל השני, שאומנם אין לו כאב, אבל הוא לא עושה שום דבר ממה שהוא עשה לפני כן. ואם אנחנו נציב את שניהם אחד מול השני, אני תמיד אקח את המטופלת עם הכאב, שקצת יותר תפקודית. ולכן, כשאני אומר למטופל, בוא נציב מטרות ביחד, ותמיד זה בשיתוף פעולה, אז אנחנו תמיד מתמקדים יותר, עם מה שנקרא, בפונקציה, בתפקוד, מאשר בכאב. עכשיו, אני תמיד, כמו שאמרתי, מציב ביחד עם המטופל, ויש לזה גם סיבות מאוד מאוד ברורות. כי בתכלס, הכי קל לי לבוא ולהגיד למטופל, טוב, אז בואו אנחנו נציב מטרות, ואני... אומר את המטרות. אני אגיד לו, טוב, אתה, המטרה אה, שלנו בטיפול זה שתחזור להתאמן ללא כאב. מטרה שלנו בטיפול זה אה, שתחזור לרוץ אה, ללא קושי. המטרה שלנו בטיפול, אם אנחנו מדברים על אנשים בוגרים יותר, תוכל לעלות מדרגות ללא קושי, או תוכל לעלות מדרגות ל לראות את הנכדים שלך ללא בעיה. אבל ברגע שאני משתף את המטופל במטרות, ואנחנו כל פעם, כמעט כל אה, פגישה, אנחנו עושים איפוס מחדש מה קורה עם המטרות שלנו, אני גורם ואני רותם את המטופל להיות חלק, מה... חלק בלתי נפרד מהטיפול. ויש לזה שוב חשיבות מאוד מאוד, מאוד גדולה גם בעניין הזה של ההיענות לטיפול, היענות לתרגול. וכשאני מדבר על היענות לטיפול והיענות לתרגול, זה למעשה כמה מטופל עושה את התרגול שאני נותן לו, וכמה מטופל מבצע את מה שאני אומר לו, וכמה מטופל מקשיב למה שאני אומר לו ולא רק שומע את מה שאני אומר לו. ואני חושב שברגע שאני לוקח את המטופלים ואני רותם אותם לתהליך הזה, ודרך מאוד מאוד טובה לרתום בן אדם לתהליך זה שהוא בעצמו יציב מטרות והוא בעצמו יעשה דברים שהוא ייקח עליהם את ההחלטה, ולא אני בתור המטפל ייקח את ההחלטה. מבחינתי זה בדיוק כמו תנועה. כמו שאנחנו מעודדים לתנועה אקטיבית, אני בכל אופן מעודד לתנועה אקטיבית ומעדיף כמה שיותר מה שנקרא טיפול אקטיבי ולא טיפול פסיבי. שכשאנחנו מדברים על טיפול אקטיבי, זה תרגילים, תנועתיות, דברים שהמטופל מבצע בפני עצמו, ולא טיפול פסיבי שזה עיסויים, מוביליזציות, חשמל, חימום, כל הדברים האחרים, שזה גם בסדר, אבל אנחנו מציבים את זה, פשוט משתמש בדברים האלה בשלבים שונים בפציעה, אז, אבל מבחינתי תמיד השאיפה תהיה לאקטיבי. ככה גם בהצבת מטרות. הצבת מטרות מבחינתי זה שההצבה צריכה להיות אקטיבית של המטופל. ולא פסיבית ממני, לא פסיבי מתוך, מתוך הרצון שלי בתור מטפל. ושוב, אני חוזר על זה, זה מאוד מאוד קריטי ומאוד מאוד חשוב, שכשאנחנו מציבים מטרות, אז המטרות יהיו תפקודיות, ולאו דווקא קשורות לכאב, כי כאב זה משהו שהוא כמובן מובן מאליו, אף אחד לא רוצה שיכאב לו, אף אחד לא רוצה לסבול מכאב, אבל זה חשוב לדעת שמבחינתי הכאב, מה שהוא עושה הוא מגביל אותנו. וזה מה שאני רוצה להתמקד, איך הוא מגביל אותנו ואיך אנחנו יכולים לפתור את העניין הזה. ועוד משהו שחשוב בהצבת מטרות, וזה משהו שאני שנתקל בו המון המון המון, זה הצבת מטרות ריאלי. וגם כאן יש מאוד מאוד חש... חשיבות מאוד מאוד גדולה. ורשו לי להיות כנה איתכם, אם בא אליי מטופל עם כאבי גב שהוא סובל כבר יותר מ-20 שנה, ומגיעים אליי מטופלים כאלה, אני כמובן עושה את המקסימום. את המקסימום כדי שייכאב להם פחות או אפילו בכלל לא יכאב להם. אבל מצד שני, אני גם מאוד מאוד כנה איתם. כי צריכים להבין, כשבן אדם שהוא סובל מ-20 שנה מכאב, אחרי מספר טיפולים, הסיכוי שיעלם לו הכאב בכלל והוא יחזור להיות כמו שהוא היה לפני 20 שנה, אם היום הוא בן 60, הוא יחזור להיות בן 40, ללא כאב, הסיכוי הוא לא גדול. אני, אני כמובן אומר, אני לא אומר את זה למטופל, אני גם אומר את זה תמיד, שיש סיכוי... גם שבאותה מידה שיעלם הכאב, אבל תיאום הציפיות הוא מאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מדברים על כאב כרוני, וזה כבר נושא אחר לגמרי, אבל כשאנחנו מדברים על כאב כרוני, אנחנו לא מדברים דווקא על כאב שהוא ברמת הרקמה עצמה, אלא הרבה פעמים הוא כאב שמשפיע על מערכת העצבים המרכזית. דיברתי על זה לא מעט בפוט... בפודקאסטים אחרים, אבל העניין הזה של האזעקה, שהאזעקה שלמעשה זה המוח, היא נהיית הרבה יותר רגישה לכאב, ולהחזיר את האזעקה ולהוריד אותה לרמה של אפס, זה מאוד מאוד מאתגר ומאוד מאוד קשה. ולראיה, אם אנחנו מדברים על כאבי גב כרוני, איך אנחנו יודעים שמאוד מאוד קשה, אם יש לנו כל כך הרבה טיפולים שונים אה, באותו נושא, אז אנחנו מבינים שאין טיפול אחד שהוא הכי אפקטיבי. אז גם הצבת מטרות ריאלית היא גם משהו שאני... האמת שאני כל הזמן לומד אותו מחדש, ו... כי אתם יודעים, כל אחד יש לו מטרה אחרת. ואחת הטעויות שהייתי עושה יותר בתחילת הדרך שלי, זה שהייתי מניח מראש מה המטרה של המטופל לפני שהוא אומר לי מה המטרה שלו. אם למשל זה בן אדם מבוגר, אז מראש הייתי אומר, טוב, המטרות שלו הן בטח לא כאלה משמעותיות, ואני יכול ככה להציב את המטרות מבחינתי קצת יותר נמוכות, וזה לא תמיד נכון. והרבה פעמים הייתי אומר, אם אני נתקל מול בן אדם צעיר ופעיל, המטרות שלו בטח זה שוב פעם לעשות מרתון, ולא תמיד זה ככה, אני צריך לשאול את המטופל, ושהמטופל יגיד לי, מה המטרות שלו, ולא להניח מראש מהן הן המטרות אה, מראש, כמו שאמרתי. אה, זהו, זה בגדול ככה, כמו שאמרתי, אני עושה את זה גם בשביל עצמי, זה כאיזשהו כאיזושהי אה, מחשבה לאחור, או ראייה לאחור מה, מה עשיתי השבוע, ואיך אני מציב מטרות, וכל פעם אני מנסה לשכלל את זה. אם למישהו יש איזושהי שאלה בנוגע לפרק היום, או באופן כללי, כמו שאמרתי בהתחלה, בהתחלה בה, בהצגה העצמית, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. ודרך אגב, מי ש... עדיין מקשיב לי בפודקאסט, כאן הגיע עד לכאן, אז אתם יכולים גם להסתכל בערוץ היוטיוב שלי. כמו שאמרתי, החייתי אותו מחדש. יש כבר כמה נושאים מאוד מעניינים, וגם הפרק הזה יעלה ביוטיוב עם כל מיני הערות ו ודברים שאני יכול גם לעלות תוך כדי. אז הערות שאני ארשום לעצמי, גם כשאני רושם לעצמי ביום-יום, אז אני מעלה גם לסרטון עצמו. אז זה גם יכול להיות נחמד. ו וזהו, אז נתראה בסרטונים הבאים.